בואו נודה באמת. כשאנחנו שומעים ערבית באוטובוס, חלקנו נבדוק אם יש לו אותו נוסע תיק גדול. כשאנחנו ניגשים לקופאית, לפעמים נצפה לשמוע מבטא רוסי. כשאנחנו רואים אתיופי בבית חולים, מה אנחנו חושבים על התפקיד שלו שם? לכולנו יש דעות קדומות, כולנו נתקלים בגזענות יום-יום, לפעמים כל אחד בתוך עצמו. עד כמה זה נוכח בחיים שלנו? ומה אנחנו עושים כדי להילחם בזה? מבחן בגרות. מתחילים. כל תלמיד מכיר את צירוף המילים האחר הוא אני, מושג שאותו משלב משרד החינוך בבתי הספר, הוא כולל הרבה מאוד נושאים. מבחן בגרות תבחן בכל פעם נושא אחר שמעסיק את בני הנוער, ובכלל, הפעם גזענות, דעות קדומות ואפליה בחברה הישראלית. צבע עור, מוצא, מבטא, מעמד כלכלי, לאום. האם אנחנו בכלל מסוגלים להתייחס לאחרים בלי להתחשב בכל הנתונים האלה? עוד מעט נכיר נערה מדהימה. שהייתה השונה הכמעט יחידה בכיתה שלה, ערבייה אחת בכיתה שלמה של יהודים. ואחרי שנים של סבל והצקות, היא הצליחה לשנות את הדעה של הכיתה, גם של השכבה. אתה מגיע למקום שאתה מרגיש שלא רוצים אותך, ושאתה לא חלק מהחברה, ושאתה נחשב אויב, ושאתה ישר מתויג. אבל קודם, הנה החברים שמצטרפים אליי לדיון היום. אני פוגש גזענות גם בגלל שאני ערבי, וגם בגלל שאני שחור. יש קשר בין המצב הסוציו-אקונומי שילד משתייך עליו למקום שתופס בחברה. פעם הפריע לי שאנשים זרקו הערות גזעניות קטנות, והיום פחות. בדרך כלל אחת השאלות ששואלים ילד היא מה העדה שלך. אני מרגיש שלאנשים יש דעות קדומות כלפיי, בגלל שאני חובש כיפה. והנה אתם כאן איתנו, אורי, שביט, נומי, תמר, ניצן. קודם כל שאלה לכולכם, בני איזו דעת מקבלים את היחס הכי טוב בישראל? יהודים, יהודים, כי זה רוב. טוב, זו הייתה שאלה קלה. כן. מה צבע האור שהכי טוב שיהיה לך? לבן, לבן. שחור. כל אחד אוהב את שלו. אז רגע, השאלה היא לא מה הצבע האור שלך. השאלה היא באיזה צבע מקבלים את היחס הכי טוב ברחוב? לבן. לבן, כן. למה כבר אומר לבן? לבן, בלי לחשוב פעמיים. למה? אנשים לבנים, בעלי אור לבן, חושבים ש... בעלי אורקה הם יותר נחותים, ומעמדם פחות ממעמד של אנשים בעלי אור בהיר. שווית, מה את חושבת? אני מרגישה כמובן את המבטים. במיוחד בגלל צבע שיער שלי, שהוא לא הגיוני לילדה אתיופית. כן. אז אני כן מרגישה את המבטים ברחוב. אבל זו בחירה שלך, נדמה לי, לא? כן. אוקיי. תגיד, אורי. כן. אתה... מסתובב לך עם כיפה על הראש? יש לזה מחיר? כן, קרה לי לדוגמה שהייתי בחול, נגיד, אז אני שם כובע על הראש, כי בסופו של דבר זה מסוכן להסתובב עם כיפה בחלק מהמקומות. ניצן ונומי, מה יותר קל להביא הביתה? חבר ישראלי אשכנזי? חבר ישראלי מזרחי? רוסי או אתיופי? בשבילי אישית אני חושבת שרוסי. זה הכי קל. בשביל אמא שלי, כן. בשביל אמא שלי, הכי מעט הסברים. הכי מעט, כן. ובשביל מי צריך הכי הרבה? אני חושבת שאתיופי. מה את צריכה להסביר? בגלל שאני לא מסתובבת עם אנשים אתיופים או משהו, אז היא תצטרך לדעת מאיפה הוא הגיע ולמה בדיוק אני אוהבת אותו, כי בשבילה זה משהו מאוד חדש ומוזר שהיא אף פעם לא ראתה. ניצן? באיזשהו מצב, גם אולי או אשכנזי או גם רוסי, כי אני גם ממוצא רוסי, כן, אנחנו לפעמים נתפסים בסטריאוטיפים בצורה בלתי מודעת, וכן, יכול להיות שיהיה איזו שיפוטיות מסוימת. שווית, כן. איך את מרגישה עם התשובות של נומי וניצן? אם הוא כהה או אתיופי, אז הוא, בטח... פחות טוב בשביל הבת שלי, ופחות טוב למשפחה, כמשפחה. זה מעליב? כן, זה מעליב. טוב, אני רוצה להכיר לכם מישהי. אני רוצה להכיר לכם את ביסן. היא בת 15, היא גרה בנווה שלום, וכשעלתה לחטיבת הביניים, עברה לבית ספר יהודי. איך קיבלו אותה בכיתה? בואו נראה. זה הגיע גם לכללות. כמו? ערבייה מסריחה ודברים כאלה שאני לא רוצה, לא רוצה להגיד, אבל דברים בסגנון הזה שזה הרבה יותר אישי, שזה הרבה יותר עליה ולא כללה רגילה, כמו שמקללים כל בן אדם אחר בריב. ביסן טיבי נולדה בשכונת שועפאט שבירושלים. כשהייתה בתשעה חודשים, עברו היא ומשפחתה ליישוב נווה שלום, סמוך ללטרון. ספרי לי על נווה שלום. מה זה פה? זה יישוב שבו יש 60 משפחות, שחצי מהן יהודיות וחצי ערביות, ואנשים שחיים פה הם אנשים שבחרו לחיות בשותפות,
על עיקרון של דו-קיום. איך מתנהל בית הספר היסודי ביישוב? בכל כיתה יש שתי מחנכות, אחת יהודיה, אחת ערבייה, ובעצם הילדים לומדים את שני הנרטיבים. הם לומדים להכיר ילדים מהלאום השני, מהגזע השני, כבר בגיל מאוד צעיר. הם לומדים שתי שפות, ופשוט לומדים מה זה לחיות בשותפות. אם אני אבוא בהפסקה, אני לא אמצא את הילדים היהודים בפינה אחת מדברים עברית, ואת הילדים הערבים בפינה אחת מדברים ערבית? אני לא חושבת. אם זה היה מתחלק, זה היה מתחלק לבנים, בנות, כי זה הגיל הזה. בעיקר התעסקנו בקונפליקט ובחיים משותפים, ואיך חיים ביחד, ואיך מכבדים את האחר, ואיך מקבלים תרבויות חדשות, ואיך מתעלמים מכל המלחמה והסכסוך שיש בחוץ ומכל השנאה, ולומדים באמת להתרכז בעיקר. אז ככה היה את כיתה ו'? אז ככה היה את כיתה ו'. מבחינתך זה היה סידור מושלם? כן. ובכיתה זין את עוברת ללמוד בבית ספר יהודי. ומה קרה כשאמרת שקוראים לך ביסן? היו ילדים שבהתחלה חשבו שזו בדיחה, ולא באמת, כאילו, אין מצב שיביאו לנו ערבים לכיתה. מה זה ערבים בכלל? למה אין לה כיסוי ראש? למה אין לו שפם? זה... הם לא התעניינו בדיוק במי אנחנו ובשמות שלנו. הם התעניינו, נולדת בארץ, לא נולדת בעזה, איך את מדברת עברית? יש לך תעודת זהות כחולה, יש לך פספורט, יש לך... יכולת ללכת לבית ספר ערבי? היו בתי ספר ערבים שהרגשתי שא', אני לא אשתייך כמו בית ספר אורתודוקסי, שזה קצת מסובך שאני אהיה פה, וגם היו בתי ספר בסביבה שהרמה שלהם לא הייתה כל כך גבוהה, ומוצע בגרויות לא כל כך גבוה. אז רציתי באמת שיהיה לי בגרות שאני אתגאה בה ושאני אוכל, שתפתח לי הרבה דלתות. ביום הראשון כבר אמרת לעצמך, אוי ואבוי, לאיפה הגעתי? כן. כאילו, לקח לי שבוע להשתחרר מהשוק של היום הראשון. זה היה חוויה שכאילו, זה יום שאני עדיין לא שכחתי. אני זוכרת אימא שלוקחת את הילדה שלה במודעות למקום עוין. וזה היה טראומטי בשבילי. כאילו, יום ראשון בכיתה, זה צריך להיות מרגש. בכינו, לא מהתרגשות, מכאב. מי הילדים שעשו לך בעיות? היו הרבה ילדים שעשו לי בעיות, ובערך כולם עשו לי בעיות. פשוט היו ילדים שהם היו יותר דומיננטיים. אחד הילדים שהיו לי בעיות איתו מהסוג הזה, ילד בשם יובל, שהייתי רבה איתו על בסיס יומיומי. והיו לי הרבה קשיים איתו, והוא הפעם, הוא לא הבין אותי ואני לא הבנתי אותו, ואף פעם לא היינו מסכימים, וגם לא היינו מגיעים למצב שבאמת מדברים אחד עם השני. זה היה רק צעקות ורק שמות גנאי ורק... כמו ערבייה מסריחה, כמו מחבלת. וזה לא רק ממנו, זה בן אדם שהיה לי מאוד קשה להתחבר אליו. ואני ראיתי אותו כאויב וכילד שמהווה סיכון. ופחדתי להתקרב אליו. בעצם מתנפצת לך בועת הדו-קיום? לגמרי. אתה מגיע למקום שאתה מרגיש שלא רוצים אותך, ושאתה לא חלק מהחברה, ושאתה נחשב אויב, ושאתה ישר מתויג, וזה תיוג שמאוד קשה לצאת ממנו. ביום הראשון כבר החליטו מי אתה ומה אתה, וזה... לא הספקתי לדבר עם אף אחד, ואנשים כבר ידעו מי זאת ביסן ומה היא, ואף אחד לא באמת הכיר אותי. יובל, איך עברה על ביסן שנת הלימודים הראשונה שלה? הילדים בבית ספר מן הסתם לא רגילים להיות עם ערבים באותה כיתה, ועד כיתה ו' בכלל לא... אני לפחות לא הייתי מודע לזה שזה יקרה לי בכלל. מה לא חשבת שיקרה לך? שאני עם ערבים באותה כיתה, שאני אפגוש בכלל ערבים למצב אישי. לפנים מול פנים, לדיבור אישי, ליום-יום. אז אם אני חוזר ליובל שעוד לא הכיר את ביסן, ספר לי מה זה ערבי בעיניך. וואו. לא יודע אם יפה להגיד את זה פה, אבל... אתה אחרי זה כבר, נכון? כן, אבל... בכיתה ו' ערבי זה מחבל. ככה חונכנו, כאילו, כשאני גדל יום-יום למה אני רואה בחדשות, זה מלחמה, ו... אבא שלי הולך למילואים וזה, ולא יותר מדי דיברתי איתו, אבל המלחמה היא נגד ערבים. הרי ככה זה. אז גדלתי להכיר ערבי כאויב עד כיתה זין. מה אתם אומרים? קודם כל, בכלל, עצוב לי שהם מגיעים למצב של קיצוניות כזאתי. אני לא בטוח שזו קיצוניות, סליחה שאני עוצר אותך. כי מה שיובל סיפר היה נכון לשכבה שלמה.
או לכיתה שלמה. כולם מבחינתם היא הייתה מחבלת. אז אני באותו רגע חשבתי על, על, על עצם זה שיכול להיות שחושבים עליי אותו דבר במקומות אחרים, וככה גם כן זה פתאום עורר בי כזה את עצם המחשבה על למה זה בכלל קורה. כמו שאמרתי, יש משהו מפחיד בקבוצה שאנחנו לא מכירים, בקבוצה שאנחנו שומעים עליה רק דברים רעים, ואנחנו עוד לא מכירים אותה לעומק, וזה פשוט עצוב. אני רוצה לשאול את נעמי. יצא לך לקבל יחס שלילי בתור עולה מרוסיה? כן, בתור הבת של עולה מרוסיה, כל הזמן יש את הסטריאוטיפ הזה או את הדעה הקדומה הזאת שאם אני רוסיה אני צריכה להיות חכמה יפה ולרקוד בלט. ודעות קדומות, גם אם הן טובות, אז הן גם יוצרות הפרדה, כי אני יכולה לדבר עם בן אדם, ואז השאלה הראשונה שהוא ישאל אותי זה, איזה דעת? את רוסיה, נכון? את רוסיה, אז בטח את... רוקדת, את רוסיה, אז את בטח מסוכנת. זה פשוט נורא, ואיך אפשר... סליחה שאני מתפרץ לדברייך, אבל את נגעת בנקודה ממש רגישה, באיזה סיפור שאני מרגיש שאני חייב לשתף פה, כי אני מרגיש שזה המקום. לא מזמן הכרתי בחורה בפייסבוק, יהודיה, ובהתחלה היא חשבה שאני אתיופי, גם בגלל המבטא שלי וגם בגלל הצבע העור והאופי שאני מתלבש והגישה שלי. איזה יום אחד דיברנו בטלפון, ודיברתי עם האחות שלי בערבית, והיא כזה נפתעה וניבלה כזה עם הערבי וזה. וקבענו להיפגש, לדבר, לשבת, להכיר אחד את השני יותר טוב. אבל זה לא קרה, כי אנשים סביבה אמרו לה שהערבים הם מסוכנים, ואיכשהו גם אמא שלה שלא אוהבת אתיופים, אבל איכשהו כאילו אתיופי, אבל איכשהו ערבי ושחור ביחד זה... זה לא נבלע, כאילו, זה לא נכנס לה לראש. וזה משהו שממש פגע בי, כאילו, בגלל הדברים שאני עליהם, אני ערבי ואני שחור, אני לא יכול לעשות דבר הכי פשוט, לקיים חברות עם בן אדם שמוצא חן בעיניי. אורי. כן. אם אתה הולך ברחוב ותעבור מולך קבוצת נערים, אולי תאמר ביניהם, שמדברים ערבית, איך תרגיש? קודם כל, אני חייב להגיד ולהודות שהשפה הערבית, אני פוגש אותה במקומות פחות חיוביים, בתקשורת, בחדשות, בסבב מלחמות שיש כל הזמן, ושם זה איפה שאני פוגש את השפה. אין לי מגמת ערבית ואין לי חברים שמדברים ערבית, ומה לעשות, שאני הולך ברחוב ואני שומע שפה ערבית, וזה לא מישהו שאני מכיר, אז לי זה טיפה עושה רע. טיפה מפחיד. טוב. אני מזמין את כולכם, בואו נמשיך לראות את הסיפור של ביסן. אבל היו סיטואציות, ככה אני מבין, של ריבים או צעקות או... הוויכוח שאני הכי זוכרת זה הוויכוח שהיה בכיתה ח' שישר כולם חזרו אחרי מבצע עמוד ענן. ואני זוכרת שהיו ילדים שגם חזרו עצבניים וכאילו, ושעברו הרבה דברים קשים בחופש. היה לי תמיד את הטאבלט שלי, שם בכיתה, ואני זוכרת שיובל פתח והיה כתוב בערבית כולו נרזה, שזה כולנו עזה. וזה היה כאילו, זה טאבלט שלי אישי, וזה משהו כעוד הזדהות שלי למלחמה, מהנקודת מבט שלי. אמרתי לה, מה זאת אומרת? כאילו, מה זה עזה? כולנו עם עזה. את פה בבית ספר עם יהודים, את פה בישראל, כאילו, זה לא מה שמנתי. ואז באו עוד ועוד ילדים, וראו את הטאבלט ואת מה שכתוב, קלטו מה כתוב, וישר כאילו הגיעו למסקנה שביסן בצד של החמאס, וביסן נגדנו, והרבה ילדים מאוד התרגשו מזה והתעצבנו מזה. וככה צעקו עליה הרבה, ובכלל היה פשוט לא דיון, זה היה יותר כאילו ויכוח, צעקות מפה, צעקות מפה, מהצד שלה, מהצד של שאר הכיתה. אז היא הגיעה גם לקללות. כמו? ערבייה מסריחה ודברים כאלה שאני לא רוצה להגיד, אבל דברים בסגנון הזה שזה הרבה יותר אישי, שזה הרבה יותר עליה ולא כללה רגילה כמו שמקללים כל בן אדם אחר בריב. אתה היית חלק מזה? כן, אני חושב שכן, אני לא בדיוק זוכר מה אמרתי ומה לא, אבל כן. איך זה נגמר היום הזה? בשבילי הריב נגמר כשפשוט לא יכולתי להתמודד יותר ויצאתי בריצה מהכיתה ובכיתי בחוץ. היה רגע שממש הרגשת שמנסים להשפיל אותך כי את ערבייה? בהתחלה חשבתי שהם ילדים כאילו רעים ושהם גזעניים ושאני לא רוצה קשר איתם. וזה היה עומס מאוד גדול לדבר שאני לא הייתי מגיעה לזה. שסתם צועקים לך בהפסקה, בכיתה? אני בהפסקה הייתי יושבת בכיתה לבד, מנסה לשמור על פרופיל נמוך. וכשאת שומעת
את כל הדברים האלה שהיא עברה שם בבית ספר, איך את מרגישה? חלק מהדברים זה פעם ראשונה. כן. ואני מרגישה נורא כאימא. אני מרגישה ש... אני לא יודעת איך לקרוא לזה, הפקרתי את הילדה שלי? והיא לא משתפת אותנו בדברים האלה, כי זה קשה. כאילו, אני הייתי חוטפת אותה חזרה הביתה, לא הייתי משאירה אותה דקה בבית הספר. כשהמחנכת אומרת לכם, בואו מחר לגישה, מה אתם חושבים שיהיה, ובא לכם על זה בכלל? היא אמרה לנו את זה באותו רגע בערך. מה קרה בפגישה? יש תה, יש עוגיות, ו... ולפעם הראשונה באמת התחלנו לדבר ולהגיד מה אנחנו חושבים, ובאמת יצא לי לשמוע מה הוא אומר, כאילו, בצורה רגילה ולא בצעקות, והוא יצא לו לשמוע מה אני אומרת, כאילו, לא צעק. והיו הרבה דברים שלא הסכמנו עליהם. כמו נגיד שאני אמרתי שלדעתי צהל הוא צבא לא מוסרי. ויובל לא הסכים איתי. ובמקום להתחיל לצעוק אחד על השני, פשוט דיברנו, וכל אחד נתן את הטיעונים שלו. ויצאנו באמת בהרגשה שנהיה פה סוויץ', שזה כאילו התחלה של דרך חדשה. כשאתה מסתכל על התהליך שאתה עברת, מה ביסן בשבילך? וואה. זה... כאילו... כל אחד יש את החלק אצלו שזה הפוליטיקה. ואצלי, מכיתה ז' עד כיתה י', הפוליטיקה זה תמיד ביסן. זה כאילו תמיד עבר, כל השינוי עבר דרכה והיא איתה ביחד. ואני גם בטוח שהיא השתנתה, כן? זה לא רק אני. פשוט גורם לשינוי, כאילו... לא יודע להסביר מה אני... שהוא ערכי או פוליטי או שניהם? גם וגם. אתה מגדיר אותה היום כחברה שלך? כן. שווית, חווית מתישהו הערות מהסוג הזה? על רקע אחר כמובן, אבל חווית? כן. מה? היה איזשהו עניין על איזה, כאילו מישהו שהוא אתיופי, שהוא עשה איזה משהו, וזה היה בעיתון או משהו, אני לא זוכרת את זה אפילו. ואז היה כאילו דיון על זה בכיתה. הגיע הרגע שאמרו, כאילו, הרשי ממש, כאילו, הכריסת, הציעתי מדעתי כמעט. שיחזרו מאיפה שהם באו, כאילו. ואז פשוט, כאילו, מצאתי את עצמי עוד שנייה מתפוצצת, ופשוט הרמתי את הכל, ואמרתי שכאילו, כאילו, זה לא במקום להגיד דברים כאלה. לאט לאט המורה כאילו הרגיע אותנו, והעניינים נרגעו. קשה לך קצת, אה? כן, קצת. קשה לך לדבר על זה. כן. למה? אני באמת לא יודעת. אולי הדחקתי את זה, בגלל זה אני לא זוכרת. תאמר. כן. נדמה לי שאתה סבלת מכמה חזיתות בו זמנית. כן, בוא נגיד שגם בגלל שאני ערבי, גם בגלל שאני שחור, וגם בגלל האופי השונה והמוזר מגניב שלי. אני אוהב את המוזר מגניב. תסביר רגע, מה זאת אומרת? אני זוכר כמה פעמים שנגיד אני נמצא בתחבורה ציבורית, אמא שלי מתקשרת לטלפון, אני מתחיל לדבר בערבית, ואנשים מתחילים להסתכל. או זוכר שפעם ישבתי בתחנה ו... קראתי ספר, ידיד שלי התקשר אליי, דיברתי איתו, והבחורה שישבה לידי פשוט קמה, והסתכלה עליי קמה והלכה. וזה, דברים כאלה זה נועצים, כזה עושים עוקץ בלב. אז אנשים פשוט מגיבים לשוני באופן לפעמים אלים, ולא מקבלים את זה. ניצן, מה חשבת על הסיפור של ביסן? גם אני נתפסת סטריאוטיפים, וזה אנושי וזה לפעמים קורה, ואני שמחה לפעמים שמוכיחים אותי נכון. אני שמחה לפעמים שאני קוראת שהסטריאוטיפים הם לא נכונים. מה שחשבתי על מישהו בגלל עדה או מוצא, מה שאני חשבתי עליו, זה לא היה אמיתי, ואני שמחה שאני... זה די רגשות מעורבים, כי מצד אחד אני קצת מתביישת בעצמי שהרגשתי רגשות כאלה, מצד שני אני שמחה שהצליחו להפיג את הסטריאוטיפים ואת הדעות הקדומות. אני חייב ממש להזדהות איתך בנקודה הזאת. אני מכיר את התחושה הזאת, שאתה גם מתבייש קצת וגם שמח שמישהו פתח את העיניים. בואו נמשיך לחלק האחרון בסיפור של ביסן. השינוי שהיא גרמה לאחרים, ילדה בת 13, אני מאוד גאה בה, אבל זה כבד. היא לא צריכה לעשות את זה. זה לא התפקיד שלה. אני צריכה לתת לה כאימא מסגרת תומכת. היא במסגרת עוינת. אבל היא גרמה לסביבה שלה להיות אחרת. וזה ניצחון. זה הניצחון שלה.
יש רגע שאת מסתכלת על עצמך ואומרת, אני עשיתי שינוי, שיניתי עשרות אנשים. סיפוק? יש סיפוק אדיר. ענק, כאילו, זה... באמת. כאילו אני מסתכלת על כמה שסבלתי, ועל כמה שהיה לי קשה, ועל כל הרגעים שנשברתי, ואני אומרת, זה שווה את זה. איך המצב החברתי שלך היום? היום יש לי הרבה חברים, הרבה אנשים שאני סומכת עליהם, והם מקבלים את ביסן הערבייה הפלסטינית, ואת ביסן עם האופי הכיפית, המצחיקה, החכמה, נותנת לעצמה הרבה מחמאות. ואני מרגישה באמת בטוחה בבית ספר. יש ימים שאני מרגישה שהביטחון שלי מתערער בהם, אבל כל פעם שאני מרגישה שאני כאילו, שאני מאבדת את עצמי, אז דווקא הם באים ומרכזים אותי ומחזירים אותי. ביסן, שכחת, זה אפשרי. את הוכחת את זה עלינו, אז תוכלי להוכיח את זה על כולם. הם אומרים לי שבאמת שאני חוללתי בהם שינוי. החברים שלך, הם אוהבים אותך באמת? אני מאוד מקווה. תראה, כי אני באמת חושבת שזה קשר מאוד חזק ומאוד אמיתי, כי מילדים שהייתי מרגישה איתם מאוד מפוחדת ושפחדתי ליצור איתם קשר, פתאום זה אנשים שאני יכולה לבלות איתם כל הזמן ולספר להם מה, כל מה שקורה לי, ולשתף איתם חוויות וליצור איתם חוויות, וזה... מה קורה שבוע הבא? מה קורה שבוע הבא? תגידי לי. שבוע הבא. ביום הולדת שלי, עוד 9 ימים, כבר כולם יודעים. מארגנים לי מסיבת הפתעה ואני כבר יודעת עליה. שבה הרבה חברים שלי יהיו, וזה מאוד כיף וזה מאוד מרגש, כי הרבה מהילדים שיהיו נוכחים שם, זה ילדים כמו יובל, שלא הסתדרתי איתם, ועכשיו הם הילדים שאני הכי אוהבת בעולם. באמת. איזה ילדה, אה? חמודה. כן. אורי, קרה שהייתה לך הזדמנות לשנות דעה קדומה ופספסת? קרה לי מקרה שהייתי מעורב באיזשהו ריב פוליטי, והייתה מישהי אצלנו בחברה שהציגה דעות מאוד שמאלניות, שהן היו כנגד רוב הדעות שהיו באותו מקום, ולי לא יצא ככה להגן עליה, כי אני פחדתי ולא רציתי שיעשו עליי גם הלאום, ואני בסופו של דבר התחרתי על זה שלא... שלא הגנתי עליה ושלא יצאתי... להגן כי מה, כי הזדהיתי עם הדעות שלה או רק עם זכותה לדבר? לאו דווקא כי הזדהיתי עם הדעות שלה. עצם זה שרציתי להסביר לכולם שיש מקום לדעות האלו ושאפשר לעשות פה שיח מכובד ולא דיון סוער ושמסתיים בבכי. כן. תאמר. כן. יש לך חברים יהודים? יש לי הרבה חברים יהודים, כן. וזה קשר שאתה הולך אליהם הביתה, הם באים אליך? הם פחות באים אליי הביתה, כי תכלס זה יישוב ערבי, ובכל זאת יש את החשש הזה. למרות שיש חבר ערבי, ולמרות שאנחנו חברים וזה, בכל זאת יש את החשש הזה לבוא ליישוב סבבה. אולי הבן אדם הזה הוא טוב, הוא לא, כאילו, לא הרע שאני חושב, אבל מה עם כל היישוב? לא בטח שכולם כמו הילד הזה. אתה הולך אליהם? כן. מעליב אותך שלא רוצים לבוא אליך? מעליב אותי שזה מפריע שאין ממש חברות מלאה כמו שצריך, כמו שאני רוצה. שביט, תאמר, נעמי, אורי, ניצן, תודה רבה לכם על השיחה הזאת, ואולי עוד כמה מילים. כולנו סובלים מדעות קדומות, כל הזמן, ככה זה. השאלה היא לא מי מכחיש את זה יותר יפה. להפך, השאלה היא מי מודע לזה, מי שם לב לדעות הקדומות שלו עצמו, שמחלחלות החוצה בכל מיני מצבים, מי נלחם בזה במודע. אולי הדרך הכי טובה והכי פשוטה להתגבר על דעות קדומות היא להכיר מישהו כזה מצד השני. יועצי משרד החינוך ממתינים לכם עכשיו במקו. אם יש לכם חוויה או שאלה בנושא סובלנות ומניעת גזענות, ייכנסו עכשיו, דברו על הכל. עד כאן, מבחן בגרות. להתראות.
אנחנו יוצאים להפסקה קצרה עכשיו, ומיד אחריה המשך סיפורה של ביסן. אני לא יודעת איך לקרוא לזה. הפקרתי את הילדה שלי? והיא לא משתפת אותנו בדברים האלה, כי זה קשה. כאילו, אני הייתי חוטפת אותה חזרה הביתה, לא הייתי משאירה אותה דקה בבית הספר. טוב, אנחנו יוצאים רגע להפסקה קצרה, מבחן בגרות, תכף חוזרים. מבחן בגרות, אנחנו איתכם, אורי, שביט, נעמי, תמר, ניצן. חזרנו, מבחן בגרות, אנחנו איתכם, נעמי, תמר, שביט, ניצן, אורי,